לא, לא. טוב, אני בסינגל עד עולם, לבד. נגמר לי המצבר. היי חברים, ברוכים הבאים לערוץ, והיום ספר דרך של 65 קילומטר באזור די מאתגר פה בעמק האלה. כמו שאתם רואים, העלייה הזאת מולי היא ההתחלה של הניווט. אני מאמין שהעלייה הזאת תיתן את הטון בערך איך שהמסלול ייראה. היום גם עשיתי שינויים בסטאפ של הניווט. יש פה את הכפתורים החדשים האלה, שזה אב טיפוס שחגי בן טובים עשה לי, תכף נדבר עליהם. מיקום חדש לטאבלט, הוא בדרך כלל היה יושב פה איפה שהטלפון שלי, אבל זה היה לא בזווית טובה. אז עכשיו קניתי את הזרועות האלה, ותכף נדבר גם על זה. ובכל מקרה אני אסביר על הספר דרך, אני קצת אסביר על הכיוונים, איך מנווטים. אז מי שמעוניין להתחיל לנווט בספר דרך, זה הסרטון בשבילו. בואו נתחיל. טוב, אז בואו נדבר קצת על הסטאפ החדש שעשיתי על האופנוע. הכפתורים האלה בדרך כלל מגיעים בצורה אנכית על הכידון, בדרך כלל יש 3 כפתורים ומתג. מבחינתי, לי זה לא היה נוח להזיז פה את כל האלקטרוניקה, גם אם, לא יודע אם קוראים, יש פה בקוב נקודה לבנה שהיא אומרת עד לאן אפשר לקחת את כל הקטע של הקלאץ' פה, אז לא יכלתי להזיז אותו ימינה וגם זה לא יכלתי להזיז. מצד שני גם לא רוצה להוציא את כל האלקטרוניקה, אני רוצה שהאופנוע יישאר חוקי לכביש. אז חגי בן טובים לקח מידות, עשה פה איזה אב טיפוס מגניב לכפתורים שמתחברים בבלוטוס לטאבלט. בדרך כלל אתם רואים בכפתורים של ניווט 3 כפתורים ומתג. פה יש לנו 2 מתגים וכפתור, כי המתג הזה מחליף 2 כפתורים בתכלס. מה שקורה זה פה למטה ולמעלה, שרואים פה את הספר דרך זז למטה ולמעלה. המתג הזה הולך ימינה ושמאלה, מה שמזיז לי פה את התיקוני קילומטראז', והכפתור האחרון פשוט מאפס את הקילומטראז'. אז זה השינוי שחגי עשה. אני אשים קישור לאתר שלו, ונדבר גם על זה תוך כדי הרכיבה. אותו טאבלט, סמסונג אקטיב 3, שהוא חזק בשטח, עמיד לשטח יותר נכון. קניתי 2 זרועות של NiCNC שמתחברים לכידון, וככה אני יכול לשים את הטאבלט בדיוק מולי. עכשיו סתם לי כללי, לעקוב יש ממש מגדל ניווט פה, חלקם יותר יקרים, חלקם יותר זולים מאלי אקספרס, אבל בכל מקרה לא רציתי להשקיע את הכסף כרגע, וגם אם הוא תופס די את הגובה ומסתיר את כל הרכיבה קדימה, אז אני כרגע מנסה את זה ולראות איך זה ילך. עוד שינוי שעשיתי עם הכפתורים, החשמל של הכפתורים מגיעים מהאופנוע ולא מהנקודת USB, אלא ישירות מהמצבר עם פיוז שמחובר גם, וגם מתג של און-אוף שאני יכול לבטל את זה. הסיבה שעשיתי את זה היא כי אם אני עכשיו מדבר איתכם והאופנוע לא מונע, אני עדיין רוצה שהכפתורים יעבדו, או אם אני מדמם אותו, אני עדיין רוצה שהכפתורים יעבדו ולא יתנתקו מהטאבלט, אז כמו שאתם רואים, הם עובדים. זהו, אז בעיקרון אנחנו נתחיל את הניווט, נדבר תוך כדי, ויאללה, בוא נתחיל. וואו, עלייה לא קלה, אבל אולי נעשה אותה בראשון.
כן. אוקיי. אז את העלייה הקשוחה עשינו. מאוד מדורדר הסלעים פה. אוקיי. אוקיי. נקודה ראשונה שמאלה. אוקיי, אז הנקודה הראשונה הייתה יחסית נורא קשה. דרדרת מטורפת, אבנים מטורפות. באמת, אי אפשר היה לנסוע שם בכלל. זה כבר יותר נורמלי, אבל כמו שאתם רואים, מסלול אתגרי. נורא מגניב, ניווט בשטח הזה. כי אתה גם צריך להיות מרוכז ברכיבה שהיא קשה. וגם לשים לב לנקודה הבאה שצריכה להגיע. אחד 64. הנה הירידה. כמו שאתם רואים, ימינה פה, סימן קריאה, זאת אומרת שזה רציני, זה סימן אזהרה, מדרגות וירידה, אבנים, כל הדברים הטובים. יאללה. אוקיי, נראה פה את המדרגה, וואו. זה משוחרר בטירוף. אוקיי, שאני רואה שיש מעבר מצד שמאלה ואני אגיע אליו פשוט. כן, אני יותר נורמלי. הופה. אוקיי, פה בקטע הזה אין מה לעשות, חייבים להיות קומיטד פה. וואו. וואו, תקשיבו, זו הייתה ירידה. זו הייתה ירידה מחליקה. וואו. אני חושב שחלק מזה שרוכבים לבד צריך להיות מאוד בטוחים גם ברכיבה שלכם וגם באופנוע. צריך לדעת מאוד מאוד איך האופנוע מתנהג. וגם אתם צריכים לדעת שלא משנה באיזו סיטואציה אתם תהיו, אתם יכולים לצאת ממנה. עכשיו אני לא מדבר על אם נפצעתם בטירוף או לא. כמובן שאני, לפני שנכנסתי, הודעתי לאנשים שאני פה, אנשים יודעים שאני פה, חלק יודעים אפילו את המסלול, אז כסיתי לעצמי מהקטע הזה. אבל במקרה ואני נתקע עם האופנוע, יש לי פה כלים,
ואני אוכל לנסות לחלץ את עצמי, וגם יש לי מספיק מים. קליק. עלייה. אוקיי, 6:44. אני אומר רשום פה 6:44, סינגל עד עולם. לפה מינוס V אומר שזה נתיב שכמעט ולא רואים אותו, אבל אנחנו רואים פה את הסינגל. יש פה את הכחול לבן הזה, סינגל עד עולם. הנה הסינגל. אני רואה את הסימונים של הסינגל על האבנים, הכחול. אוקיי. הסינגל פה. אוקיי. ידעתי שאני צריך לשבת. ידעתי שאני צריך לשבת. קרה כלום? לא קרה כלום. אוקיי, עוד 60 מטר, נקודה רשומה. Keep to the left. אוקיי. הגענו לפה. לאן אתה הולך? הסינגל פה. זה הסינגל. אוקיי. צריך לטפס את המדרגה הזאת. הופה! יאה! איפה אנחנו? אני פה למטה. כמה עוד יש לי?
לא, לא. לא, לא. טוב, אני בסינגל עד עולם, לבד. נגמר לי המצבר. כנראה שה-USB שחיברתי לניווט גמר את המצבר תוך כדי רכיבה. אני לא יודע למה זה אמור להטעין את זה תוך כדי רכיבה, אז אני לא סגור על זה למה. אני אשב רגע שנייה לנוח, ותכף אני אראה מה לעשות. אין לי מושג מה לעשות. אני אלך שנייה, שותה מים, ונראה מה קורה. טוב, אני חושב שזה זמן מעולה לצדנית שלי. כן, יש את האקסל, קר. שתה קפה. זה נראה לי יותר טוב עכשיו. רכיבת ספר דרך מאוד מאתגרת. הרכיבה הייתה סבבה. היה את העליות, היה את הסינגלים. היה ממש ממש מגניב. פתאום משום מקום לא ציפיתי לבעיה הזאת. ציפיתי להרבה בעיות אחרות, אבל לזה לא ציפיתי. נשב פה שנייה רגע, אני ארגע, שותה משהו, מחזיר לעצמי את האוויר, ותכף אני אתחיל להרים טלפון, נראה אם יכול להגיע לחלץ אותי. יש לי מתן בבית, אבל אין לי ג'אמפר, אז אני די תקוע. אולי זה חלק ממשהו שצריך לשים בקל גם. יאללה, בוא נראה מה קורה. טוב, עדכון. חבר בא לחלץ אותי עם מצבר. יש חברים טובים. וכן, ותכף נראה מה לעשות. בכל מקרה אני פה בצל, ומקווה שיהיה בסדר. גם את זה צריך להתמודד עם זה. אני שמח שרק מבחינת הרכיבה והניווט אני בסדר. שזה היה החלק המאתגר של הטיול. בתכלס היה פה שטח קשה. והאופנוע ואני עברנו אותם בכבוד. לא ציפיתי לבעיה של המצבר, מודה, אבל בסדר, נכניס את זה לארגז כלים, לג'אמפר, למצבר, ונעשה את זה, ונמצא פתרון אחר לכפתורי ניווט, לא לחבר אותם ישירות למצבר. אבל סך הכל גם הסטאפ, גם הכפתורים של חגי בן טובים, ושוב אני אשים את האתר שלו בתיאור סרטון, וגם הזרועות היו בול. ישבו לי מול הפנים, היה לי מאוד נוח לנווט. וזהו. סך הכל בינתיים כיף, אני נהנה. לא יודע מה איתכם, אני נהנה. זה חלק מהדברים שקורים ברכיבה, צריך להתמודד איתם. גם בתחילת הסרטון אמרתי שאנשים יודעים איפה אני לא רוכב, אני רוכב לבד אולי, אבל אנשים יודעים איפה אני. וזהו, מקווה שבקרוב יהיה חדשות טובות. יאללה. לא יודע אם אתם רואים, אבל הנה המושיע שלי. יאללה, איזה איש יקר. איזה איש יקר שהוצאתי מהבית ביום שישי. יאללה. איזה איש אתה. נתקעת יפה. נתקעתי יפה, נכון? כאילו לפני הסלעים והכל. תקשיב, אני משאיר לך את זה פה. האוטו נמצא מעבר לגבעה. אני גם ככה, כדי להוציא אותו מהשטח, ייקח לי איזה רבע שעה מעבר לגבעה, ואז אני אגיע עם האוטו לפה קרוב. ייקח לי בערך 20 דקות, אם לא תסתדר אני אזמן. בסדר? מעולה.
אוקיי, טון. דדי הלך רגע לקרב את האוטו. הביא לי פה מצבר. לקחתי את הכבל של ה-USB שחיברתי, חתכתי אותו, שמתי אותו על המצבר. חיברתי אותו לנקודות האלה, לפלוס מינוס, ועכשיו אני מחכה קצת שזה יטעין לי את המצבר. מקווה שזה יעבוד. קיצר, אז ראיתי שאני לא מצליח להגיע אליו, אז חתכתי את הכבל ההוא. זה לא כבל שיכול להניע אותך. באמת? כן. אתה נותן? לא. שנייה, אנחנו נדרדר אותו למטה, אנחנו נסיים מצבר של האוטו. טוב, אנחנו נצטרך לדרדר את האופנוע. פיוזים, בדקת? לא, תבדוק פיוזים. קודם פיוזים. בעיה, אני מקווה גם שיש לך, לא הבאתי פה. לא, יש פה... יש לנו בעיה להדליק את האופנוע גם עם ה... הופה, הגענו אליו. יש פיוז? הגענו אליו, הוא שרוף. מי דיבר איתנו שהציל אותנו? אביעד. אביעד. אמרתי לך אבל שחיברת את הכבלים שאם אין חשמל בכלל אז זה פיוז. טוב, דדי הולך להביא לי פיוז. יש פה פיוז של ההתנעה. נמצא פה שהיה שרוף, פיוז 30. זה הפיוז הזה. אני לא רואה שיש פה עוד אחד ספייר, אז הוא הלך להביא לי. יש פה פיוזים אבל הם קטנים. טוב, בוא נעשה עדכון קצר. דדי הלך להביא פיוז 30 שנשרף לי בהנאה. אין פיוזים גדולים ספייר על העקוב, יש קטנים. אז הוא הלך להביא לי, זו הסיבה שלא הצלחנו להניע. לא רצינו לנסות להתניע את האופנוע בלי הפיוז, כי זה יכול ליצור בעיה. מבחינת האופנוע, עברנו היום מסלול קשוח של עליות ודרדרת וירידות וסלעים וסינגלים. האופנוע תפקד מעולה. לא הרגשתי בשום שלב שאני מסתבך מעבר ליכולות שלי. נפלתי איתו פעמיים, אבל אתה יכול להרים אותו בשנייה. הכפתורים של הניווט עבדו פרפקט. המיקום של הטאבלט עבד מעולה. הניווט היה סבבה לגמרי, לא הסתבכתי בו, היה ממש מגניב. זה באסה, רק הקטע הזה, כאילו, שזה קצת מבאס, אבל דבר כזה לא קורה כל יום. אז אני שמח שזה קרה, סוג של, כדי לדעת באמת מה אני צריך לשים אצלי בתיק בפעם הבאה. בסדר. טוב, נעדכן בהמשך. הנה דדי התותח הגיע. איזה איש יקר. נדלק? הופה, נדלק. רגע. נדלק. רגע, השני, שנייה. רגע, הראשון. נראה שזה נפטר. הופה, יש משאבי דלק. רגע, לא, אין לו מספיק כוח, חכה. יאללה, אוקיי.
טוב, הצלחנו להגיע למצב שיש לנו מסך. מה שכן, ברגע שאני קופץ על זה, אז יש פה איזה משהו. טוב, לא הצלחנו להתניע את האופנוע, הצלחנו שהמסך יעבוד, אבל משהו בסטארטר לא עבד כמו שצריך. אז אני אנסה עכשיו לרדת פה איזו ירידה על ניוטרל. זה יהיה מעניין. ואחרי זה יש קצת ירידות, אולי אפשר על ניוטרל. יאללה, אוקיי. כזה עוד לא ירדתי על ניוטרל. וואו וואו וואו. אוקיי. לגעת בקדמי. אוקיי. נמשיך את הירידה. לא רע. אוקיי. ממשיכים את הירידה. אוקיי. לא רע. אוקיי, ממשיכים את הירידה הניוטרל. כדי ירד את הירידה עם הג'יפ. יש לי פה כבל גרירה. אני אנסה לגרור אותי את מה שנשאר. אוקיי. מאוד מקווה שזה יעבוד, למה זו פעם ראשונה שאני עושה את זה. יופי. יום עמוס בחוויות, הייתי אומר. היה מגניב למצוא את הרידם, הקצב. אנחנו סבבה בינתיים. יש ירידה? אוקיי, ירידה. אני אנסה לדרדר את עצמי למטה. תקשיבו, אחלה אזור. ממש. צריך לתפוס כמה שיותר מהירות כדי שלא נצטרך פה את הדבר הזה. אוקיי. באתי לתת גז. אוקיי. אנחנו סבבה. חסר פה גז, אבל אחד השבילים הכיפים. צריך לבוא לעשות את זה פעם הבאה שיש מצבר. עוד. קדימה. תני לי עוד. תני לי עוד, יש לך עוד ירידה. כן, אני מרגיש אותו, זה בא. עוד ירידה. יופי. מתקדמים בירידה. כל עוד אני בסדר, אפשר להמשיך. רוצה לתפוס מומנטום בירידות. אני לא יודע להגיד לכם, כל הבלגן וכל התקיעה וכל זה, זה אחד הימים הכיפים.
ממש. לפחות המסך נדלק, ככה שאני יודע שזה לא בעיה אקוטית, אבל אולי הסטארטר דפוק. מעניין. מאוד מעניין מה זה יכול להיות. אבל הוא... כמעט הגעתי לשביל. היינו קרובים. עידו כרמל חבר יקר, בדרך אליי לאסוף אותי עם העגלה, להביא אותי מובס הביתה. אבל בתכלס, היום מטורף. היה כיף, גם הניווט, וגם השטח פה, מדהים, מדהים השטח פה. כאילו, היא באמת עושה מעל ומעבר היום. לקחתי אותו מהבית בצהריים, הלך, חזר פעמיים עם פיוז, נסע. תקשיבו, הוא מדהים הבן אדם הזה. באמת אין אנשים כאלה. אז אני אודה לך אחר כך מן הסתם, אבל חשוב לי גם להגיד את זה. חוץ מזה שהכבל גרירה השתלם. השתלם לגמרי. איזה כיף. כן, נראה לי פה. אתם לא מאמינים מי הגיע. לא מאמינים מי הגיע. מי הבעד? מי החבר שלי שהגיע? מי התחסה שהגיע? הגלוב, הייתי בא לקחת אותך מהשטח, מה התגלגלת עד לפה? שני. מה קורה? כן, טוב. אופנוע נגרר. עידו המלך בא להציל אותי. טוב, זאת הייתה החוויה שלי להיום. גם לנו היה חתיכת יום היום. אני כבר אשמע באוטו. יאללה, מקווה שנהנתם.